להפסיק לראות נורמטיבית. אם אני הייתי מגלה את זה בגיל יותר צעיר, כבר לא הייתי נראית נורמטיבית. זה היתרון, אני הולכת איתו. לא, תראה, בכלל אני חושבת שנשים מעל גיל 50, או בסביבות ה-50, שמתחילים כל ה... צריכות לקבל גנג'ה רפואית. אם היו נותנים לכולם גנג'ה רפואית, כל העולם היה יותר טוב. כי בגיל ההתבגרות אי אפשר לתת אליו. מה אתה אומר, דן? אני בשוק, אני לא יודע מה לעשות. פתאום יש לי ילד, יואו. זה שוק זה. שבלילה אני מתעוררת, את זה כבר לא שמעו. זה הורס לי את היום ואת האנרגיות שלי, ואני לא לוקחת כדורים. אני לא, בטח לא כדורי הרגעה, ובטח לא הורמונים. שהרוב שלי לא יקבל את זה בכלל. כבר טוב, זה מה ש... כן. אז זה מה שאני הולכת להגיד. זה לא... ושיצא לי לעשן אצל שכן רפואי, שכבר בשנה השנתיים האחרונות, כי הוא זה שיודע כמה אני סובלת והציע לי את זה. יש לו רישיון. וזה פשוט... אני משלת ג'וינט 2 בערב, ופשוט בן אדם חדש, אפילו אני התחלתי לאהוב את עצמי. זהו, כאילו... מה, זה לא משכנע? משכנע לגמרי. אז מה, אני צריכה בשביל זה... אז זה עוד? מה יש עוד? לא, אבל אני ארחיב שמה. מה אתה ארחיב? כן. אני אגיד... בקטע של הלילה צריך להרחיב. אז כן, אז סיוטים, והזעות, קצת הזיות. והזיות, ואז נכנס לסרטים, כי הן יכולות לבוא לי מחשבות רעות, לא יודעת מה יכולות לגרש את זה. מה, כן, אני כבר... וזה פשוט מתיש לי את הנשמה. ואני מותשת, אם אני מתעוררת, אז אני כבר יכולה לרדם אחרי זה. אם אני אשארת במיטה, זה טורף לי את הנשמה. ואני פשוט כמה, שנה, שנתיים, 3, כאילו... יכול להיות שאני הולכת 10 שנים כאלה, למה שאני לא... אני חיונית עוד בחברה, ואני... מיכל, בסדר, את גם מסטולית עכשיו, אפשר לעצור בסיפורלטיבים האלה. את חיונית לחברה, ותרמת לארץ ולמדינה, והבאת נכדים ונינים, בננים, רגע, עוד לא. שיא גיניס, מיכל. ואני חיונית, ואני באטרף. אנחנו מקווים. אתה יודע, אבל אתה יודע, אני עכשיו אפסיק את הצילום בשביל מה הולך